אתה נותן, מיד אתה מקבל. לא משנה שמקבלים עוד דברים, אבל דבר ראשון, זה מאוד מעניין, רואים את זה, אפשר לראות את זה בחוש לפני פסח. יש הרבה אנשים שעוסקים הרבה בקמחא דפסחא, ובפרט צריך תמיד לקנות באלה שמחלקים את הסלים. אני כפעם עשינו את זה, ואתם עשיתי את זה לפני שנים, ואין לי פשוט זכות עכשיו לעשות את זה, ואני מדבר עם אנשים שעושים את זה, הם אומרים, הם יכולים לילות שלמים, רק ללכת ולחלק את הסלים, הם אומרים הכל בריקודים. הם לא שמים לב, אתה עכשיו עוסק במצווה כל כך גדולה של חסד, קמחא דפסחא, אתה תוך כדי המצווה אתה כבר רוקד. ורואים את זה בחוש, האנשים שעושים את זה שמחים. אז זה דוגמה של התחברות עם צד הקדושה. אדם לומד תורה, אדם מתבודד, אדם מתקשר עם הצדיק, כל זה מקשר אותנו עם הצד הקדושה. אבל יש גם את הצד השני, כי הקדוש ברוך הוא עשה בחירה, שיהיה בחירה בעולם. אם לא, אם הקדוש ברוך הוא אולי רוצה שיהיה בחירה, אין בעיה, הוא בורא רק את קומת הקדושה, ואנחנו כל המציאות שלנו רק להתחבר עם הצד הזה. אבל למעשה מחטא אדם הראשון, ומהגירוש מגן עדן, יש עוד קומה שלמה שאפשר להתחבר איתה, אפשר לקבל מן החיות. למשל, כבוד, גאווה, הרבה ממון. הממון זה אור אלוקי, זה חיות הממון. על כל פנים זה ככה מורגש אצלנו. אני לא אומר שזה באמת ככה, אבל זה ככה מורגש אצלנו. בואו ננסה לחשוב. אדם עכשיו הולך ברחוב, ויש לו בכיס 10,000 דולר, הוא לא צריך לתת לו משהו מיוחד. אם יזדמן משהו. זה מצב אחד. מצב שני, הוא הולך ברחוב, הוא חייב 10,000 דולר, והוא צריך לשלם עוד שעתיים את השכר הדירה, והוא לא רואה איפה הוא מביא את זה. זה אותה התחושה? לא, זה לא אותה תחושה. זה, למה? התחברנו פה עם צינור של שפע. הרוב העולם חושבים שמממון מקבלים אור אלוקי. יש כזה תפיסה, יש כזה תדעה בעולם. אדם מקבל הרבה כסף, הוא מרגיש אין סוף אורות. אז זה דוגמה אחת. כבוד, משבחים בן אדם, נותנים לו כבוד. מדברים עליו בתקשורת, זה בכלל, זה בחינת עם אדם שלא רגיל שידברו עליו בתקשורת, ומדברים עליו, מציינים משהו טוב שהוא עשה, או מספרים, אתם יודעים, הכבוד הנגיד, הזה, השיר הזה, היהלומן, הפוליטיקאי וזה, מזכירים אותו בחדשות. אתם יודעים מה זה מבחינתו? זה ירד ניצוצות מגן עדן ובהירו לו עכשיו. ככה הוא מרגיש. הוא מרגיש את התענוגים הכי גדולים שיכולים להיות. אומר רבנו, רבנו אומר, זה המדמה. שמקבלים חיות ממציאות העולם הזה, זה המדמה. זה בחינה אחת שאדם מקבל, זה, שאדם מקבל תענוג, כבוד, ממון, או שר תענוגי העולם הזה. אז באמת, כל מי שנמצא שם ולא, אין לו דעת אמיתית, הוא בטוח שפה הגן עדן. זאת אומרת, זה הכל היכלות של הגן עדן. ממון זה היכל גבוה בגן עדן. התאווה הידועה זה היכל ליד הממון, וכן הלאה, וכבוד וגאווה וכל זה. וקשה מאוד מאוד לברר בעצם את השקר שיש בכל זה. שכל זה שקר אחד גדול. הבן אדם, לפני כמה שבועות, דיברתי עם יהודי שקצת התפרסם בתקשורת, אבל ברוך השם קצת התחיל לעזור בתשובה. אמרתי לו, תגיד לו, מה יש לך מזה? מה, אתה לא מבין שזה סתם דמיון? מישהו אוהב אותך, מישהו מכבד אותך באמת, סתם אתה מקבל שם מכל החיות הזאת, זה סתם חיות דמיונית. אין לך שום דבר מזה, לא רק זה, או תענש על זה, מהצד הזה שניגשת. אבל באותו רגע, בתוך החיים, איך זה נראה עוצמתי ואמיתי, ויש, כמו שיש בראש הקומה של הקדושה, את הקדוש ברוך הוא, מתחתיו את הצדיק האמת, אז בצד הזה יש את הסמ"ם ואת הקליפה דאמת, את הקליפה דסתרא, והם משכנעים אותנו. באמת, אנחנו לא יודעים, אבל היצר הרע אומר לנו בתוכנו, מה הקדוש ברוך הוא הבטיח לכם? גן עדן? גם לי יש גן עדן. והגן עדן שלי מזומן, אני אראה לך. אני אוכיח לך פה, בעולם הזה, שיש פה גן עדן. וכל החיים שלנו אנחנו מתמודדים בבירור של לברר את השקר שיש בזה. זה לא פשוט, זה תיאטרון שהוא נראה תיאטרון הכי מציאותי. דבר נוסף, יש במדמה, אחרי שאדם נותן התקשרות עם המדמה, ואותו הוא קיבל ממנו משהו, צריך לדעת, זה עסקת חבילה. נתת לו התקשרות, מיד כבר נחתם, יש חוזה, לא רואים את החוזה הזה, אבל יש חוזה. אתה התקשרת איתי, עכשיו אני גם יש לי עוד רשות להפחיד אותך.
זאת אומרת, מצד אחד הוא מציע תענוגים ופיתויים ואורות ושפע, אבל מיד הוא נכנס לנפש האדם ומתחיל לעשות חרדות באדם, פחדים. היום, מכיוון שהבירור הזה הוא כל כך עוצמתי, רואים 70% מהאוכלוסייה צריכים כדורי הרגעה, או לחילופים, כל מיני, לא משנה מה, טבעי, יש היום הרגעה טבעית, יש הרגעה כימית, כל מיני, הומופתית, עשבים, הכל יש. הכל זה רק הרגעה, מהחרדות, ממה שהוא נותן לנו. זה לדעת, ברגע שאדם נותן איזה נקודה של ממשות ליצר, הוא אומר, תשמע, יש לך איזה משהו טוב, אתה יודע, בסדר. לא לגמרי, אבל יש דברים מסוימים שאתה, באמת יש לך משהו? צריך לדעת, קנית ממנו תענוג, קנית ממנו גם חרדות. זה הולך ביחד. זה המושג שנקרא אהבה ויראה. עכשיו, מכיוון שאנחנו בעקבה עם עקבת דמשיחא, ועוצמת הפיתויים היא לא הייתה מעולם. הרבה צדיקים, וגם שמעתי שהרב אמר, הפיתויים של עכשיו, והשיגונות עכשיו, זה לא היה מעולם. אפילו בדורות קדמונים, שלא שהם היו איזה, גם היה להם מלחמות גדולות, זה לא היה כמו שעכשיו. אז אנחנו מתפתים, בהכרח, בהכרח באיזשהו מקום אנחנו מתפתים אחר, כל אחד לפי בחינתו, זה מוליד גם את כל החרדתיות שבנפש. צריך לדעת. למה? כי זה אהבה ויראה, הם הולכים ביחד. אם אדם מתחזק באהבת השם, אז הוא קנה גם יראת השם. אם האדם מתחזק באהבת העולם הזה, אז הוא קונה גם יראת העולם הזה. היום אנשים לא מבינים, הם קמים בבוקר, הם מפחדים שיש ארבע כלבים דוברמנים בדלת שלהם, הם יפתחו את הדלת. זה כל מיני חרדות דמיוניות. למה, מה השורש של כל זה? זה התחברות והתקשרות איתו. רבנו אומר, זה מה שרבנו אומר, שאדם, וכולנו נמצאים שם, בפרט בעקבות הזה משיחה, מי יותר, מי פחות, אבל לכל אחד מאיתנו יש התחברות שם. אז רבנו מגלה לנו דבר נורא, אי אפשר להתנתק מזה, אי אפשר להתנתק מזה בשום פנים ואופן, רק על ידי צדיק האמת. זאת אומרת, ההתחברות עם המקום, עם עולמות המדמה, הם כל כך עוצמתיים שאדם יכול לשמוע תורות, ואדם יכול לשמוע רעיונות ושיחות, הכל, בלי הכוח של הצדיק, אדם לא יכול להיפרד משם. צריך שיהיה... צריך שיהיה הצדיק האמת שהוא יכול לברר לנו את זה. הוא יכול להעיר לנו בנפש, בתוך הנשמה, את השקר של המדמה. וזה, באמת זה הבירור הכי קשה. פה מתעורר את השאלה, הצדיק בעצמו, למה צדיק האמת יכול לברר לנו את זה? למה צדיקים אחרים לא יכולים לברר? עכשיו, אמרנו משהו שדי מובן, לא קשה להבין את זה מבחינה שכלית, אחרי הכל כבר עברנו כמה שנים בכדור הארץ, הסתובבנו קצת בכדור הארץ, ראינו את הדברים, רואים את האמת הזאת, אנחנו רואים, זה לא עכשיו שצריך, זה לא איזה חידושים שלא כתובים, זה, בכל אייפון יש את כל העולם המדמה, בקלות אפשר לראות מה יהיה שם, זה לא בעיה היום איזה, יוצאים החוצה, רואים פרסומות, זה הכל זה בנוי בעצם על היסוד של המדמה, תתקשר איתי, תתקבל ממני, במקור, אתם לא שמעתם את השיחה הזאת, אבל פעם זה צדיק ישמיע לי את השיחה. יש שיחה שזה לא מה זה עשה אלוקים. יש ליקוטי מוהר"ן, יש שיחות פה, יש גם שיחות פה. ליקוטי סמך מם, יש דרשות של הסמך מם. זה לא מה, הנציגים שלו, הבכירים אצלו, הרב דקליפה הבכיר שלו. מה הם טוענים? הם טוענים טענה לא פשוטה. לא, טענה פשוטה לברר. הם אומרים, מה הקדוש ברוך הוא הבטיח לך אם תשמור תורה ותקיים מצוות? גן עדן? אז קודם כל תדע לך, אתם אומרים בעצמכם, זה לא מה זה עשה אלוקים. גם לי יש גן עדן לתת לכם. ולא רק זה, הגן עדן של הקדוש ברוך הוא זה בעולם הבא. אני אתן לך גן עדן עכשיו. מה, ואתה חושב שהגן עדן של הקדוש ברוך הוא יותר גדול מהגן עדן שלי? לכאורה אנחנו אומרים את זה עם חיוך, נכון? אבל צריך להבין שהוא כל היום משדר לנו את הנקודה הזאת. הוא מבלבל אותנו כל היום. יש גמרא במסכת עבודה זרה, יש גמרא במסכת עבודה זרה. הגמרא שם מספרת שרובה, אחד המוראים, אחד מגדולי החכמים, הלך לבקר ידיד גוי שלו, קראו לו בר שישח על הידיד שלו. הוא הלך לבקר אותו, הוא ראה אותו, היה עשיר, הוא ראה אותו יושב בבריכת מי ורדים ופרוצות סביבו. רובה רואה את בר שישח יושב ככה. ברשישך פונה לרוב ואומר לו, תגיד, הקדוש ברוך הוא יכול לתת לכם כזה תענוגים? כזה גן עדן הוא יכול לתת לכם? הוא גוי, אפילו רוב
לא יכל להגיד לו אפילו, לענות לו תשובה אמיתית. זה מה שאתה רואה כגן עדן. הגן עדן שלנו זה בכלל פי אין סוף. אין בכלל מה להשוות את הדבר הזה. אבל הסיפור הזה, שואלים הראשונים, למה הגמרא בכלל הביאה את הסיפור הזה? להסביר מה זה מוח של גוי, איפה גוי נמצא, והגוי זה למעשה, הם משדרים לנו את המדמה. הם משדרים לנו את הדמיונות האלה, וזה לא פשוט. עד כדי כך שרבנו, זה מה שרבנו אמר בסוף, בשיחה האחרונה של חייו, הוא אמר, כדי לברר את זה, כדי להאיר בתוכנו, חייבים את צדיק האמת. פה, יש פה שאלה. למה צדיק האמת יכול לברר את זה בתוכנו? כשאנחנו אומרים לברר בתוכנו, זה לא רק להגיד לנו תורות שזה שקר. זה קודם כל להאיר לנו בלב שיש באמת עניין אחר לגמרי ושאנחנו נאמין בזה. כי אפשר להגיד ליהודי אלף תורות, אם הוא לא מאמין, הוא לא... אז זה המושג שנקרא מחור, אדם מחור. הוא לא יכול לצאת מהמקומות האלה. מה זה מחור? מחור זה... הוא קשור במקומות האלה. הוא כבר לא יכול להשתחרר. הצדיק האמת יכול לגשת, להאיר לנו, להאיר לנו בתוך המקומות האלה ולעזור לנו להשתחרר מזה ולברר את המדמה. ופה מתעורר את השאלה, למה הצדיק יכול לעשות את זה? מדוע לצדיק יש כזה כוח לרדת למקום שבו אנחנו נמצאים, והדור שלנו, כולנו יודעים איפה הדור שלנו נמצא, כי זה הקוויים, ואנחנו רואים, ברוך השם, כמה שהיצרה מתעצם, אנחנו רואים שהכוח של הצדיק זה הרבה הרבה יותר. איך רואים את זה? מהבעלי תשובה. צריך להבין, ברוך השם, קודם כל, המציאות האמיתית של הדור שלנו והמהפכה והתהליך האמיתי של הדור שלנו זה התשובה. יודעים כמה בעלי תשובה יש בהערכה לא מגזימה בכלל, לא מפריזה בכלל, ב-40 שנה האחרונות. ב-40 שנה. ראיתי מחקר סטטיסטי של חברה חילונית, לא של חברה דתית, בערך 2 מיליון בעלי תשובה. זאת אומרת ש-2 מיליון היו בכלל בכיוון אחר, בדרך הרעת לגמרי, ופתאום קיבלו ניצוץ, ואתה רואה ברגע אחד משנים את הכל. ובאמת, אנחנו לא שמים כך בתוך התהליך, אבל אם נתבונן, אין נס יותר גדול מזה. איך בן אדם עזב את הכל? אדם עכשיו בכלל, וכל העולם הזה פתוח לפניו, ממון, תאוות, הצלחות, כבוד, הכל פתוח לפניו. יום אחד הוא קם בבוקר, הוא אומר לא, אני לא רוצה את זה. איך זה בכלל, איך זה יכול להיות כזה דבר? וככל שעובר יותר זמן, הנס הוא הולך ונהיה יותר גדול. כי הקליפה יותר מתעצמת, מפתה, נותנת וקושרת את כל הנשמות אליה בקשרים שיכול להיות שמבריאת העולם לא היו כאלה קשרים, של התמכרויות גמורות בכל מיני דברים, ורואים פלא. מתוך זה, בן אדם קם בבוקר, אומר, לא רוצה. אני הולך, אני חוזר בתשובה. יום, שבוע שבוע הייתי באיזה שיעור, אז זה שארגן את השיעור, הוא ידיד שלי כבר כמה שנים. אמרתי לו, אני יכול לספר את הסיפור שלך? אז הוא לא כל כך זכר מה גם. אז הוא הסכים, אז סיפרתי. אמרתי לו, בן אדם היה, ברוך השם, סוחר טוב. אני לא אומר, הוא היה איש עסקים טוב, הוא ידע איך לסחור בחומרים חוקיים או לא חוקיים, זה לא כל כך, הוא לא כל כך הקפיד על החוק, לא כל כך הרבה על החוק. והם מארגן מסיבות טבע באירופה, משוגע גמור. משוגע, משוגע, זה ההגדרה שלו. ברוך השם, הגיע לשיעור, התחזק, השם זיכה אותו, חזר בתשובה. אמרת, אני יכול לספר את הסיפור שלך לפני כולם? טוב, זה כולם חברים שלו, אין לו בעיה. הצד הזה ודאי שאפשר לספר. אמרתי לו, לא, אני רוצה לספר משהו אחר. חצי שנה, פחות מחצי שנה, אחרי שהוא ברוך השם התעורר והתחיל לחזור בתשובה, פגשתי אותו איזה יום, בשעות הערב פגשתי אותו, ראיתי אותו כולו כזה מצוברח, בלי מצב רוח, וזה. אמרתי לו, מה קרה? מה קרה לך? מה הוא אמר לי? אמר לי, אתה יודע, הבוקר לא קמתי בנס, לא קמתי, התעוררתי מאוחר, כל היום התהפך לי, אתה יודע, אם אני לא מתפלא בנס, אמרתי לו, תגיד לי, אתה משוגע? אמרתי לו, אתה נורמלי? אמרתי לו, אתה לפני 4 חודשים בכלל לא היית הולך לישון, היה לך חומרים של אצילות ומעלה, אתה אומר לו, ישנת, עכשיו אתה בצער, בדרך אגב, הוא קם ב8:30, זה לא שהוא לא, הוא קרא קריאת שמע בזוהר, אם תליף ואם תפילית. אבל הוא לא קם בנץ, הוא עצום. באמת, באמת, באמת זו הייתה השמחה הכי גדולה שלי שהוא אמר את זה. מה זה נשמה יהודית? בשנייה אחת מקבלת את הניצוץ ומתהפכת לגמרי. משתחררת מכל הכבלים האלה. נכון, אחר כך הקדוש ברוך הוא מחזיר אותנו למסלולי העבודה כדי שנעבוד אותו, שזה לא הכל יהיה במתנת חינם. אבל כתוב בספרים הקדושים דבר נורא.
ודאי שהניצוץ זה הנשמה אלוקית, זה אור אלוקי שנכנס, שהגיע לנשמה שלנו, בשנייה אחת אדם מתהפך. אבל מכוח מה נמשך לנו הניצוץ הזה? מה בעצם היה הסיבה שהגיע אלינו הניצוץ הזה? אומר הרמח"ל בספר מאמר הגאולה דבר נורא. הוא אומר, רק המסירות נפש של הצדיקים האמיתיים בשביל עם ישראל, זה הזכות שלנו. הצדיק עושה מסירות נפש, הצדיק עושה מסירות נפש, בזכות המסירות נפש שלו, הקדוש ברוך הוא גואל אותנו. לכן אנחנו צריכים לדעת כמה הכרת הטוב אנחנו חייבים לצדיקים, שבזכותם אנחנו מקבלים את זה. זה הרמח"ל כותב שם דברים נוראים בספר מאמר הגאולה, הוא אומר, ראיתי את המאמר הזה בערך לפני 15, אפילו קצת יותר שנים, עד אז לא הבנתי למה כל הנשמות כל כך מתקרבות לרבנו. אתה אומר ליהודי, אולי תניח תפילין, אולי תשמע שיעור תורה. הוא אומר, מה אתה מדבר איתי? לא, הוא לא בכלל בכיוון. אתה אומר, אולי אתה רוצה לבוא אולי לאומן? הוא אומר לך, כן. מה יש לך מאומן? מה, תגיד, מה זה אתר תיירות? תגיד שזה יש נופים? המקום הכי מדכא בעולם, אומן. בצד המקום, אין מקום יותר מדכא איזה. אם לא היה רבנו שם, כל יהודי היה משלם כל שנה את כל הסכום כסף של ראש השנה רק לא להגיע לשם. הכל לעשות למקום הכי נורא בעולם. אתה אומר ליהודי, בוא לאומן, הוא בא, הוא אומר, בסדר. מה? אומר הרמח"ל דבר נורא, הוא אומר שלפני הגאולה יהיה נשמות שיש בהם כזה אחיזה של היצר הרע, עד כדי כך שהיצר הרע, הקדוש ברוך הוא לא מביא אותה את הנשמות האלה לעולם הזה. מרוב הקליפה שאחוזה בהם, לכן הקדוש ברוך הוא לא מביא אותם לעולם. אבל ודאי שהוא עוסק בתקנתם, כי לא ידחנו לנו נידח כך, הרמח"ל כותב מאמר הגאולה דף למד זין, מי שיש לו את הספר הזה, ואז הוא אומר ככה, אומר הרמח"ל, ויש צדיק שרב כוחו בקדושה, והוא יורד למקום הקליפות איפה שהנשמות האלה נמצאות, ובמהירות הוא עובר שם, מאיר להם אור עצום, בטרם יבחינו בו עשית רעך, כבר עבר, חלף עבר לו, והנשמות קיבלו את האור הזה. אומר הרמח"ל, עכשיו אפשר להביא את השמות האלה לעולם ויש להם סיכוי. אז הוא אומר שם, בהתחלה התגבר עליהם הצד הרע שממנו הם באו, כי הם באו ממקומות של קליפות, התגבר עליהם הצד של הרע, אבל אחרי כמה זמן, פתאום האור של הצדיק התחיל להעיר בהם. הקדוש ברוך הוא ישלח כמה ניצוצות, והנשמה תרגיש את זה, ואתה רואה, קמים מהסית רעך הכי נוראית ורצים לתוך הקדושה. וזה פלא פלאים, איך שזה קורה. אז זה העבודה, זה הכל זכות הצדיקים שהם בזכותם אנחנו זוכים לחזור בתשובה, מקבלים את כל הבחינות האלה. אבל מה צריך להיות אצל הצדיק, כמה שאנחנו יכולים להבין, כמובן שזה דברים לא, יש בזה הרבה דברים נסתרים, אבל מה אנחנו יכולים להבין אצל הצדיק שהוא עושה, שהוא מאיר לנו, שבזכותו מאירים לנו את האור הזה? אז יש, בעבודת השם, יש כמה וכמה בחינות. כדי שהצדיק יוכל להאיר לנו, תודה, כי על זה נאמר, דברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב. מה הכוונה? הצדיק, כדי שהוא יוכל להאיר לנו, הוא חייב שבלב שלו הוא יברר את המידע מלגמרי. הוא חייב לעשות בירור מידע מלגמרי בלב שלו, ואם אין לו בירור... אם הצדיק בעצמו, הוא יכול להיות צדיק, הוא לומד תורה, הוא מתפלל, הוא מתבודד, הוא עוסק בעבודת השם. בוודאי יש לו בירור מידע מאוד גדול, אבל יש בחינה וקומה לבירור המידע שהצדיק חייב להיכנס לתוך הקליפות עצמם. לתוך הקליפות עצמם הוא חייב להיכנס ולא להתפעל מהם. בזה בעצם הוא שובר את כל הכוח שלהם. כי מה הם עושים? הם עושים התפעלות. זאת אומרת, אם... כמו שאמרנו, הכל מחולק לחסדים וגבורות שזה אהבה ועירה. מצד אחד יש הפיתוי הזה, עשית רע רמת, יש לי משהו. עכשיו אנחנו לא מעיזים להיכנס, אדם שיש לו קצת עירת שמיים, לא ילך לאיזשהו מקום שיש שם הפיתויים של היצר רע כדי לבטל אותם, להגיד שאין שם שום דבר. סכנה גדולה מאוד הדבר הזה. אדם יכול להתבלבל ולהישאר שם, לכן אסור ללכת לשם. מצד שני, מצד היראה,
מצד הבחינה של העירה, להיכנס למקום של סכנה, סכנה כפשוטו, בעולם הזה זה סכנה ממשית, ולהגיד אין פה שום סכנה, גם כן לא יעשו את הדבר הזה. ובאמת גם אסור לעשות את זה. סתם ככה, אדם אסור לו ללכת למקומות של פיתויים כדי לבטל אותם, אסור לו ללכת למקום של סכנה כדי לבטל את זה. אבל חייב להיות בעם ישראל צדיקים כאלה, ותמיד היו בדורות, שנכנסו לעומק הבירור הלכה למעשה, או לקליפות של הפיתוי, או לקליפות של הפחד, כדי להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה פה אחד יחיד ואחד, הם לא קיימים פה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שברגע שיש לאדם ניסיון, לצדיקים האמיתיים יש ניסיון, זה לא ניסיון אם הם יעשו את הדבר או לא, הם יעשו. הניסיון של הצדיקים זה שלא יהיה להם תנועה בלב כחוט השערה, שלא יהיה להם תנועה של, כחוט השערה של פחד מהדבר, ואז הם מבטלים את הסתרה אחת. לדוגמה, נוריד את זה קצת להלכה למעשה, את הדוגמה. במרדכי ואסתר הם עשו את כל הבירורים האלה. אצל מרדכי הוא בירר את הפחד. ואיך כתוב? ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. לא יכרע ולא ישתחווה, ויש עוד פסוק, ומרדכי לא קם ולא זר. לא זר. פה שואלים שאלה, אם אתה אומר שבן אדם לא זז, זה בפשטות הוא לא זז. פשוט זה לא זז, נכון? אם אתה אומר על בן אדם שהוא לא זז, למה אתה צריך להגיד שהוא לא קם? אתה אומר על בן אדם, אתה אומר, פלוני לא זז מהמקום שלו, הוא גם לא קם. מה הוספנו? אמרת שהוא כבר לא זז, אז הוא גם, זה כלול בזה שהוא לא קם. אז למה כתוב אצל מרדכי לא קם ולא זז? מה היה? הרי כל העולם פחדו פחד נורא מאמן. צריך לדעת, הוא היה לו, חוץ מהפשט, שהוא היה השני למלכות וכולם צריכים להשתחוות לו אליו מצד תקנת המלכות, הוא גם היה קליפה, רבנו ארי אומר, אחד מכוחות, מבעלי התאומה, מאנשי התאומה, הכי גבוהים בכל הדורות. הוא אומר שיש לשון בספר של רבנו ארי הקדוש, שהוא ראה מעולם הבריאה את היכלות האצילות, והכל דרך הקליפה. אז חוץ מזה היה מחשפת. זאת אומרת, הוא מקרין גם אימה גדולה. זה לא רק שבפשט הוא, יש לו חשיבות והוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, הוא גם משדר סביבו ענן של פחד. מה מרדכי עושה? והגמרא אומרת, שאלו את מרדכי, למה אתה לא משתחווה? או, אתה יודע מה? אל תשתחווה. לא צריך, אל תשתחווה. רק שאתה יודע מה אתה הוא עובר, לך הצידה. אל תתגרה בו. ומרדכי נכנס דווקא להתגרות בו. דווקא הוא מתגרה בו, ומבחינת לא קם ולא זע. הלא זע, מה המשמעות של לא זע? אז זה היה מגילה מידע. לא זז לו אפילו על פי של הרגשה בלב מאמן. מה אומר לאמן? מה אומר לעצמו כשהוא רואה את אמן? קליפה, קליפה. אתה כלום, אתה איזה ענן, אתה לא מציאות בכלל. להגיד את זה, אפשר להגיד את זה. מה הקושי הגדול? שלא יהיה שום הרגש בלב, אפילו הכי דק שבדקים, של פחד מהדבר הזה. זה העבודה שרק צדיקה אמת יכול לעשות כזה דבר. זה העבודה הכי קשה בעולם לשלוט על הלב. ומהבחינה של הפיתוי, זו הייתה העבודה של אסתר. מה אסתר? הוא הציע לה את הכל. אסתר, במרדכי, אסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. מה היא עושה? מה זה עושה את מאמר מרדכי? מרדכי אומר לה, תשמעי, עכשיו הקדוש ברוך הוא נתן לכן מיוחד. המלך הזה יחזר אחרייך יום ולילה. שיהיה לך איזה מציאת חן. שאלה איזה מציאת חן. הוא יראה לך את התכשיטים הכי יפים, את היהלומים הכי יפים, הזהב הכי יפה בעולם, הגינות הכי יפות בעולם, הכל הוא יראה לך. מה העבודה שלך? אפילו כחוט השערה של התפעלות, מאיזה חן, לתת איזה התפעלות לכן, ואנחנו יודעים, זה טבע האישה, תכשיטים, זהב, גינות, היה שם מזרקות, הדברים הכי יפים בעולם הוא עשה. רק שהיא תתפעל קצת, ואסתר לא מתפעלת. זה הכוונה, אסתר עושה את מאמר מרדכי. כי באמת, אסתר, היא לא יכולה לעשות כזאת עבודה. מכוח מה היא יכולה לעשות את זה? מההתחשבות שלה עם מרדכי. ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. כל מי שהיה באומן, מהפסוק לומדים, יכול לעשות את העבודה הזאת. מכאן גם ראיה שהם היו באומן, אסתר ומרדכי. אז זה, הצדיק נכנס לעבודה כזאת, יש צדיקים, אנחנו לא יכולים להבין, כי אנחנו רואים את זה מבחוץ. למה אתה מתגרה? ובאמת הגמרא אומרת, הגמרא מסרת מגילה אומרת, אמרו למרדכי, למה אתה מתגרה בהם? למה אתה מתגרה בו? אל תתגרה בו.
לא, מרדכי יודע דווקא להתגרות בו. הוא יודע שאי אפשר עכשיו להציל את עם ישראל מההתקשרות עם המדמה. צריך לדעת מה זה היה בבל. הם היו בבבל, פרס, מדי. מה זה היה בבל, פרס, מדי? לקרב את זה אלינו, תיקח את מנהטן, את לוס אנג'לס, מיאמי ביץ' ועוד כמה מקומות קליפתיים בעולם, תיכנס את זה למקום אחד, עם כל הסתרה אחת, זה היה בבל. בבל, הם היו המרכזים של העולם, כל התרבות של העולם, כל הפיתויים. היו שם כל הפיתויים של העולם, וזה חזר לי מפורשים על הנקודה הזאת. עם ישראל התחבר והתקשר שם, נפל בהתקשרות עם המקום הזה. מרדכי ידע, אני לא יוכל להאיר להם את האור, את הנקודה, אם אני לא יורד לכל הפיתויים שלהם, לכל ההפחדות של הדור הזה, ואני לא אבטל את זה בפנים. אז הצדיק זה, הבחינה של הצדיק זה, שבלב הוא שלם עם הקדוש ברוך הוא. הוא מצאת את לבבו, על אברהם אבינו, מצאת את לבבו נאמן לפניך. מה זה נאמן לפניך, על אברהם אבינו? אברהם אבינו הוא שורש. הוא שורש של כל האמונה, של כל הדורות, של כל נשמות ישראל. מה זה אצל אברהם אבינו שנאמר, ומצאת את לבבו נאמן לפניך? כי כל צדיק, לפי בחינתו, שלם בעבודה מסוימת, והשלמות זה בלב, ואז זה, בזכותם אנחנו מקבלים את הכוח. מכוח הצדיקים אנחנו מקבלים את זה. שורש כל עם ישראל זה אבות, זכות אבות. זכות אבות. כתוב בגמרא שזכות אבות התבטלה, התבטלה זכות אבות. מה זה זכות אבות? הזיכוך של האבות. מה שהם עשו אותנו זקים, זה מכוח האבות. אבל ראיתי דבר נפלא, זה כתוב באחרונים, כמה מפרשים אחרונים. זכות אבות תמה מעצמה, אבל אם אנחנו צועקים לשם, כשאנחנו רוצים לעזור בתשובה, אז זה מתעורר בחדש זכות אבות. אז עדיין יש זכות אבות, זה לא שאין זכות אבות. רק אברהם אבינו, נקשר את זה קצת לפרשה, השאלה הגדולה, הרבה שמפרשים שואלים את זה. והיא אחר הדברים האלה, ואלוהים ניסה את אברהם. כל הניסיון וכל הספרים, כל המפרשים מביאים, מי עמד בניסיון של העקדה? זה נחשב למי? לאברהם. איפה יצחק? למה יצחק לא נכנס פה לתמונה? תגיד, הניסיון של אברהם ויצחק. יצחק הסכים להעקד. הסכים שאברהם ישחוט אותו. למה לא נחשב הניסיון, ותשימו לב ש... לא מצאים ספרים שמציינים שהיה ניסיון של יצחק. זה הזוהר, זה מדרש, זה המפרשים, כולם שואלים את השאלה הזאת. מכאן אנחנו רואים שהניסיון של אברהם זה בכלל היה ניסיון אחר. כל הניסיון של הקדש זה לא היה לעקוד את יצחק. לעקוד את יצחק זה בשביל אברהם ויצחק, הם מוכנים, הם ילכו לזה בריקודים. זה כל מה שהם רוצים כל החיים שלהם. שהקדש ברוך הוא יעקוד אותם, כמו שהרב תמיד צועק. זה למות על קידוש השם, זה התשוקה הכי גדולה של נשמה יהודית. איזה כיף. הרב כל הזמן מדבר על זה, כל מה שהוא משתוקק, זה רק שיגדו אותו על זה. אבל בוודאי שהאבות היו במדרגה הזאת. לכן, זה לא עצם העקדה, עצם השחיטה, זה היה הניסיון. זה לא זה הניסיון. למעשה, זה כתוב בפרשה, רש"י כותב, שהמלאך אמר לו, אל תשלח אתך אל הנער, ואתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. אז רש"י מביא, זה מדרש חז"ל, אמר רבי אבא, אמר לא אברהם, לקדוש ברוך הוא, אפרש לפניך שיחתי. פה, כל הסוד של הניסיון זה פה, אפרש לך שיחתי. אומר, פונה אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, אתה אמרת לי, ביצחק יקרא לך זרע. והאבות, כל התיקון של האבות והעבודה שלהם זה היה הולדה, ההולדה שבקדושה. אז אברהם אבינו אמר לו, אתה הבטחת לי שזכיתי לעבודה שלי, לתיקון שלי, וביצחק, זה כל שלמות העבודה שלי זה ביצחק. יצחק יקרא לזכר. לאחר מכן אתה אומר, קח עיני את בנך, את יחידך, את יצחק, ועלהו לעולה. אחר כך אתה אומר לי, אל תשלח ידך אל הנער. אברהם, אחרי שהצדיק עומד בניסיון, והוא יותר נראה מה הייתה העמידה שלו בניסיון, הוא עמד בניסיון, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תסביר לי. מותר להגיד לקדוש ברוך הוא, תסביר לי. אבל מה? אבל זה שיעבור רק אחרי הניסיון. הוא אומר לו,
כביכול, מה אומר אברהם לקדוש ברוך הוא? אתה משנה דעותיך? פעם ככה, פעם ככה. מה זה השינוי הזה? אמר, הבטחת לי, ביצחק יקרא לך זרע. פתאום אתה אומר, תיקח, תשחט אותו. הרגע הזאת, כבר עשית הכל. אתה אומר, לא, אל תשלח אתך. למי זה מתאים? בן אדם, עם מצב רוח, עם שיגונות. פעם אומר א', אחר כך מינוס א', משנה דעתו. אבל אחרי שאתה הבטחת לי, איך בכלל הייתה אהבה אמינה שאתה אומר לי, תשחט אותו? ואם אתה כבר יודע שצריך לשחט אותו, למה אתה אומר לי לא לשחט אותו? כל השינויים האלה של ההנהגה, מה זה עושה? זה עושה אצל אברהם אבינו, זה עשה אי הבנה. מה אתה רוצה ממני? אני 137 שנים עובד רק לעבודה הזאת, ביצחק יקרא לך זרע. פתאום אתה אומר לי, קח אותו, תשחט אותו. פתאום אתה אומר לי, לא, אל תשחט אותו. מה זה מעורר? מעורר בתוך האדם, שאדם לא מבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, זה נקרא נורא עלילה על בני אדם. זה מעורר בתוך האדם קושיות על עצם ההנהגה. מה? ברגע שיש קושיות על עצם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, מה זה מעורר בתוך האדם? אתם יודעים מה זה מעורר בתוך האדם? שאנחנו לא מבינים מה קורה. מה זה מעורר? אדם עכשיו עשה מסירות נפש לעשות משהו טוב ברוחניות. מסר את הנפש בכל כוחותיו, והקדוש ברוך הוא לקח את זה פתאום, אחרי שלוש של מסירות נפש, לקח את זה, בום, ברגע אחד הכל התרסק. מה קורה לנו כשזה קורה עם כאלה דברים? מתעורר רק פדה. למה? למה, למה, למה אתה עושה לי כאלה דברים? אני מוסר את הנפש, באתי לישיבה ללמוד תורה, זורק אותי מהישיבה. עשיתי מסירות נפש להביא פרנסה הביתה, מוטטת לי את כל הפרנסה. עשיתי מסירות נפש לחנך את הילדים, הפכת לי את כל הבית. כל זה מעורר בתוך האדם הקפדה על הקדוש ברוך הוא. למה אתה עושה כאלה דברים? איזה הנהגה הזאת? איפה הצדק? הניסיון של אברהם אבינו שלושה ימים. הוא הלך שלושה ימים להר המוריה. שלושה ימים, מה הניסיון שלו? שמיליונית שבמיליונית של קושייה על הקדוש ברוך הוא לא יהיה לו. שלא יהיה לו אפילו מיליונית. זאת אומרת, הניסיון לא היה אם הוא יעשה או לא. הניסיון לו היה, ודאי שהוא יעשה אברהם אבינו. ודאי שהוא יעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. הניסיון שלו היה, כל השלושה ימים הוא רואה סתירות מפורשות. הקדוש ברוך הוא לא מובן לקדוש ברוך הוא. פעם הוא אומר לי ככה, פעם אומר לי ככה, משנה את כל הסדר הזה. באופן טבעי מתעורר בלב האדם קושייה. אברהם אבינו, אומרים חז"ל דבר נורא. אפילו מיליונית שבמיליונית, מיליונית שבמיליונית, לא היה לאברהם אבינו שום טענה נגד הקדוש ברוך הוא. שלושה ימים הוא הולך שמח לגמרי. אתה ציווית אותי, אני עושה את זה בשמחה. אני לא מבין שום דבר מה אתה עושה פה. אין לי שום מושג איך זה יכול להיות הכל. אבל אם אמרת לי, אני מבטא לגמרי את עצמי. מצאת את לבבו נאמן לפניך, זה היה שלמות השמחה שהוא הרגיש לכל אורך הדרך. הכתוב בספרים הקדושים, דבר נורא. מה שכתוב שזכות אברהם שפועלת בשבילנו, שכשאנחנו כועסים על הקדוש ברוך הוא נוכל להשלים איתו אחר כך. כי אברהם אבינו עשה כזה שולם עם הקדוש ברוך הוא, כזה שולם, וזה הזכות אבות, זה הזיכוך שהוא הכניס לנו בלב, שאפילו שנריב איתו וניתן ויהיה לנו קושיות, למה עשית את זה, וכן נוכל להשלים איתו. וגם בהמשך נוכל לבוא בכלל למצב של שלום. לא לכעוס עליו יותר מדי. זה הלב של הצדיק שמאיר לנו. אז זה הבחינה של צדיק האמת, הוא חייב להיכנס לקושיות הכי גדולות בעולם, או לפיתויים הכי גדולים בעולם, או להפחדות הכי גדולות בעולם, הצדיק, ושם לראות את הקדוש ברוך הוא עין בעין, ובלי שום פירוד מהקדוש ברוך הוא, שהלב שלו יהיה שלם, זה נקרא מצאת את לבבו נאמן לפניך, שאין לו שום קושייה, וכל השלושה ימים הוא הולך בשמחה עצובה אברהם. אין לו רגע אחד איזושהי טענה, ואז הוא עמד בניסיון. זה שכתוב, אפרש לך שיחתי, אחרי שהלב שלו שלם עם הקדוש ברוך הוא, מותר לאדם לשאול את הקדוש ברוך הוא, אז טוב, תסביר לי, למה זה ככה? אחרי הכל זה לא מובן. אז אני רוצה להבין אותך, אני רוצה להבין דרכי ההנהגה שלך. מותר לשאול את הקדוש ברוך הוא את השאלה. אבל, מתי מותר לשאול? אם אתה יודע ב-100% שאין לך שום הקפדה עליו. אם יש לך הקפדה, תשתוק, לך תצעק בשדה שלא תקפיד, אל תשאל שאלות. אבל אם הלב שלם, לכן הוא אומר, אפרש לפניך שיחתי. ופה, יש פה עוד לימוד נפלא מאוד. הוא אומר לו ככה, אתמול אמרת לי ביצחק יקרא לך זרע. חזרת ואמרת, קח את נער את בנך. עכשיו אתה אומר, אל תשלח את חי לנער. מה אתה, סליחה, מה הולך פה? תסביר לי מה הולך פה.
אומר רש"י, זה דברי חז"ל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא אחלל בריתי ומוצא שפתי לא אשנה. לעולם לא שיניתי לך שום דיבור. מה זאת אומרת? אמרת א', ב', ב' סותרת א'. אמרת לי בהתחלה, זה ביצחק יגאל עזרא. אמרת לי, תעלה לו לעולם. אמרת לי, תוריד אותו. מה, זה לא סתירה? אמרו לו, רש"י, לא, אין פה שום סתירה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא סתרתי את עצמי בשום דבר. למה לא? מה אמרתי לך? הקדוש ברוך הוא אומר, לאומר לאברהם, מה אמרתי לך? מה? עלה אותו לעולם. מישהו אמר לך פעם לשחוט אותו? אני כל הקבלה, לכתחילה כל הקבלה הייתה, תשים אותו על המזבח, תקשור אותו, תגיד, הרי אני מקדיש אותו לשם עולם. מה אחר כך? תוריד אותו. מעולם לא אמרתי לך לשחוט, זה אתה לא הבנת. זה רש"י אומר את זה. אמרתי לך, תעלה, העלית? תוריד. מי אמר לך בכלל לשחוט אותו? ממש תראה, כל זה זה רש"י. רש"י אומר, אמרתי לך לשחוט, אמרתי לך לעלות. העלית, תוריד. אסכתה, זה בארמית, אכתה, העלית, תוריד אותו. מה עומק הדבר? ודאי שאברהם אבינו לא היה אמור לדעת, והקדוש ברוך הוא הסתיר ממנו את הכוונה האמיתית בשביל הניסיון. אחרת זה לא היה ניסיון. אם אדם יודע את האמת, אז זה לא ניסיון. היה פה הסתרה מכוונת, הייתה פה הסתרה מכוונת. זאת אומרת, משמיים הכניסו את אברהם אבינו לקושיות הכי עצומות שיכולות להיות. לסתור בעצם את העבודה של ה-137 שנים, את ההבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו. הוא נתן לו לטעות, לראות פה את הסתירה הכי גדולה. אחרי שאתה עמדת ולא הקשית עליי קושיות, אחרי שאתה זכית לבטל כל כעס, כל הקפדה, כל נקודה פנימית של מחלוקת עליי, אם הגעת לשלמות הזאת, מה נראה לך שאין שום קושייה בכלל? כמו שזה יהיה ככה לעתיד לבוא. עכשיו יש לנו המון קושיות. לכל אדם יש המון קושיות. ברגע שיבוא משיח, מה המשיח הזה? יגיד מילה, לכל יהודי יש איזה מילה אחת להגיד לו, התיישבו כל הקושיות. כמו שאצל אברהם אבינו, התיישבו כל הקושיות. ככה המשיח יישב לנו את כל הקושיות. פתאום נראה שלא הייתה שום קושייה. רק מה? ההסתרה שמסתירים מאיתנו זה רק בשביל דבר אחד, להפסיק לריב עם הקדוש ברוך הוא. זה הכל מתחיל מהנקודה הזאת. אברהם הוא שורש האמונה. מה זה שורש האמונה? שורש האמונה זה להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת שנכון, יש לנו הרבה עבודות, הרבה ניסיונות, הרבה בחינות. אבל הנקודה הזאת, אם זוכים לדעת את זה, והרב דסה כותב בספר מכתב מאליהו, שכל הכעסים וכל הכבדות, וגם לצד השני של המטבע, עצבויות ודיכאונות, זה הכל כעסים ואי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אדם רב עם אשתו, והוא לא מסכים עם הקדוש ברוך הוא. אדם רב עם חבר שלו, זה הכל השורש זה בעצם בזה שהוא לא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כך הרב דסה כותב בספר מכתב מאליהו. כשאנחנו לומדים את זה, מתבוננים בזה, מכוח הצדיקים האמיתיים לומדים לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה ממתיק את, בשורש הכי עמוק את כל הדינים. זה ממתיק את זה. לכן, כשאדם יש לו את הנקודה הזאת, הוא יכול להמשיך תיקון על עצמו מהשורש, ואי אפשר לקבל את זה רק בכוח הצדיק האמת, את הנקודה הזאת. זה העבודה של הצדיק האמת. העבודה של הצדיק האמת זה העבודה בבחינת הלב. הרי כל עם ישראל צדיקים, ובוודאי תלמידי חכמים, יראי שמיים, הם צדיקים אמיתיים, אין ספק. אבל למה הם לא יכולים להעיר לנו? כי אין להם את העבודה הזאת. זה רק צדיקים יחידים בדורות יכולים להיכנס למקומות כאלה, וברגע שהם נכנסים הם גואלים את כל עם ישראל. בזכותם זה כל הגאולה. כי הדין נמשך מצד ההקפדה שיש לנו בלב, הכעסים, הדיכאונות, זה משם נמשך הדין על עם ישראל. ברגע שיש צדיק אחד שעושה את העבודה הזאת, הוא ממתיק את הדין מעל כל עם ישראל, והוא נותן לנו את הכוח גם לעמוד במקומות האלה. עכשיו, לפני הגאולה, זה צריך להתעצם בהתעצמויות הכי גדולות. עכשיו זה הולך להיות הכי לא הולך להיות, זה כבר פה נמצא. יהיה פה את הפיתויים הכי גדולים ואת ההפחדות הכי גדולות, כי זה תמיד בא ביחד. ותרי רעין זה לא מתפרשים. זה שתי חברים שלא נפרדים,
הפיתוי של התענוגים והפחדים. ואנחנו רואים איך שזה הולך ומתעצם בעולם, ובאמת יש כזה כוח היום למדמה, זה, הכל זה המדמה, זה הדמיון, יש לו כזה כוח, קודם כל הוא קיבל ממלכה חדשה. תמיד המלכים פה אוהבים לכבוש ממלכות, הוא קיבל ממלכה חדשה, מאוד מאוד, היא האימפריה של העולם, למעשה המעצמה האמיתית של העולם זה הממלכה של המדמה היום. אתם שואלים איפה זה נמצא? לצערנו הרב בכל מקום, מדיה. המדיה זה הממלכה של המדמה, הוא משדר לנו שידורים, שידורים מההיכלות של החלל הפנוי, הוא כל הזמן משדר לנו שידורים. ברור השם, מה שאנחנו זוכים להחזיק מעמד בכל זה, זה רק מכוח רבנו. ופה נוסיף גם שכל השנים האחרונות ראינו את זה, אבל עכשיו זה ביתר סט, בצורה מאוד מאוד חריפה, זה כל העבודה של הרב. כי תמיד כתוב בזוהר שצריך להיות צדיק דל אלא צדיק דל תטא. זה תמיד השלמות היא שתי הצדיקים, בעולם העליון ובעולם התחתון. אז כל השנים האחרונות אנחנו ראינו, ועכשיו זה ממש בעוצמה מאוד גדולה, זה להיכנס ממש, אמרנו שיש צדיקים שיחסים להיכלות של הסיטרא אחא ולא מתפעלים מהם. אני חושב שלא מצאנו ולא ראינו, מי שקצת מכיר את הסיפורים, לא מצאנו ולא ראינו כזה דבר בדור שלנו, צדיק שכל כך יבטל את זה. זה ממש בבחינת נורא והיום אפילו, העבודה הזאת.